עובדים, ובתקופה האחרונה אני כבר קורא כמעט 60 עמודים ביום. של מה? לא משנה מה. אני, יש לי... מה, ספר רומנים או דוחות? לא, רשימה של ספרים. אני בדרך כלל אוהב אוטוביוגרפיות, אני... אתה מדבר על זה, חשבתי שאתה מקבל דוחות, ביקורת. מה פתאום? אני ככה כל הזמן מגלגל ומסתכל, ועכשיו גם, אני קורא גם דוחות כספיים, אבל בגלל שאני מחכה לדפיקה בבוקר, שחנן מלצר יבוא עם טומיגן לעצור אותי, או לקחת אותי כי הוא איים עליו... מה, הוא יבוא לבד? הוא יבוא בטח עם חבורת האנשים, אז אני מסתכל. אז צללתי קודם כל לנתוני השכר של חנן מלצר בדוחות של מידע. חנן מלצר, אני מזכירה לכולם, שהיה שופט בית משפט עליון. ופסק. ושפט ופסק בענייני חברות הביטוח. כמובן, הוא בן אדם עם הרבה מאוד דחיינות, דחיינות של החלטות. הוא מה שנקרא פסק בענייני ביטוח, ועכשיו הוא מייצג את שלמה אליהו בחברת הביטוח יושב מגדל. יושב ראש... השכר שלו... מגדל החזקות. השכר שלו הוא 160 אלף שקלים לחודש, על 66 אחוז... מעניין על מה, הוא לא רגע, מבין. רגע, על 60 אחוז משרה. 66 אחוז משרה. אתה יודע שזה הכי כיף. השכר צמוד למדד, תקשיבי, למה? מ-2016. והמדד, כידוע לך... הוא שמה מ-2016? לא, לא, ככה זה כתוב. כך כתוב בעמוד 7 לזימון של האספה לאישור השכר, שהשכר שלו צמוד לשם. למה? כי ככה לא רואים את העלייה, ואז חישבתי, ואז גיליתי שהסך השנתי המשוער יגיע ל-2.5 מיליון שקלים. על 66% שכר, כאשר מותר לו להמשיך לעסוק בבירוריות ובעוד 1,000 עיסוקים ובמועצת העיתונות. אתה אומר לי שהצמדה היא ל-2016, כן. זה בתקופה שהבן אדם היה שופט בית משפט עליון. אבל זה תנאי לא, שכר. לא, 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 אין תנאי שכר. זה לא... תקשיב, זה לא הפקרות. יש לו... זה מיני הפקרות. למה זה עניין אותי? כי רציתי לדעת ולדבר עם שלמה אליהו, כמה זמן יש לו לסגור איתי חשבונות, ואז גיליתי שיש לו שליש משרה פנויה, יש לו 66%. אבל אז הוא מועצת העיתונות. 2.5 מיליון שקלים. אולי הוא עושה גישורים ב... יכול להיות שיבוא לי משם. אבל בשיטותיי הרבים לחצתי מלצר. ומה קפץ לי? נו. וסיפרתי על זה אתמול, אבל עד לרגע זה לא קיבלנו מדוברת הספרייה הלאומית. לא, אני לא חושבת שצריך, יש אתר הספרייה הלאומית. אני, אמרת לי להסתכל בו, הסתכלתי בו. אנחנו הגשנו שאילתה, ומה גיליתי באתר הספרייה הלאומית? שמי ממנכ"ל אותה? אחד, קוראים אותו שי ניצן. הוא לא המנכ"ל? הוא לא המנכ"ל, איך קוראים לזה? לא, זה יותר חשוב. איך? רקטור, שזה הרבה יותר מכובד. הרבה יותר מכובד. מנכ״ל זה פשוטים. בעשרות אלפי שקלים ובפנסיה תקציבית. ולוועדת הביקורת שמפקחת על שי ניצן, נבחרה הפלא ופלא עורכת הדין. עורכת הדין, מרגלית מלצר. עין הורן מלצר. מרגלית מלצר. איך החתול שומר על השמנת? איך הם ישמרו זה על זו? ומרגלית של מלצר, היא המפקחת על שי ניצן, גילוי עריות שכזה מזמן לא ראיתי. הם שומרים אחד על השני. למה הם אחים? בבית משפט פנינו לספרייה הלאומית וביקשנו, תגידו, ממתי? מי בחר אותה? מי מינה אותה? האם היו ועדת מכרזים? למה היא שומרת על שי ניצן? היא בוועדת הביקורת שמפקד... אני רוצה להגיד לך משהו. גם אם אין לזה שכר, איזה הטבות יש לזה? לא, ברדוגו, יש שם ציון באתר. כתוב עליה, חברה בוועדת ביקורת ובסוגריים, לא דירקטור. כן. זה מאוד מעניין, כי בדרך כלל ועדות הביקורת ביקורת, זה חברי הדירקטוריון מן הציבור. בדיוק. וזה, כולה לחצתי מלצר
בגוגל כדי להבין, ואז גיליתי את כל הדברים האלה. אז שלמה אליהו, שלמה אליהו, אולי תיתן לו, אולי, כן, ואיפה הם התמחו. שני בנים עורכי דין, יוסי מלצר ודניאל מלצר. ואז גם גיליתי שהוא עשה את החתונה בתקופת הקורונה. נכון. והוא לא ידע. הוא לא ידע של קורונה. אמר שוהם, השופט, שהוא לא ידע. השופט שוהם, כן. השופט שוהם אמר, הוא לא ידע שאסור כך וכך. אז מלצר הוא החתול שאוכל לבד את כל השמנת, ולא משאיר לאף אחד, גם בחתונה. לא נכון, הוא גם שי ניצן קיבל קצת. הוא שלח אותו לשמור עליה, לא יודע, הוא שלח את אשתו לשמור עליו. לשמור עליו, שמה הוא ישמור עליו, אולי הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים. בצרפתית קוראים לזה תת-תת, ראש על יד ראש. תת-תת. תת-תת, וי. פרלל פרנסה, תתתת, החתול לבד אוכל את כל השמטת, מלצר, ברדוגו מחכה לך, ויצמן אחד פתוח. מה זה ויצמן אחד? בית המשפט. אוקיי. אל תאיים עליי. עכשיו, גם הנשיאה חיות הגיעה לחתונה במלון הילטון בתל אביב. מתי? מי התחתן? של הבן של מלצר. בקורונה. בקורונה. גם היא לא ידעה שיש. אבל רחמים מלצר, רחמים לא ידע. רחמים מלצר שלנו... למה רחמים? רחמים לא ידע, את לא אומרת, אין לך חוויה ישראלית. לא, אני לא, אני שוודית. רחמים לא ידע, רחמים מלצר, הוא לא ידע. טוב, בוא נשמע... אני רוצה להגיד לך על משהו שמאוד... בוא נשמע מישהי שמאוד יודעת. מישהי שמאוד יודעת. יודעת מה? יוליה שלנו, שמעי את יוליה... ביבי אותו ביבי שמש את השמש... בוגד שקרן ברמה, לא שאלה שום דבר, אין כבר קרה. בוא נחזור עוד פעם, יוליה מלינקובסקי. מלינובסקי, חברת כנסת, היא יודעת. מטעמי. אחרי שרחמים מלצר לא ידע, יוליה של ליברמן, יוליה היא יודעת ככה. תקשיבי את שפת הביבים שבה משתמשת חברת כנסת, והיא לא ממרוקה. היא לא ממרוקה. ביבי אותו ביבי. היא לא ממרוקה, כי אם היא הייתה ממרוקה, היא היו רוצים אותה... אז היו אומרים שהשחורים הם ברברים. אז היא הייתה ככה, אבל היא מאוקראינה, היא מרוסיה, היא מאיווט ליברמן, היא לא ממרוקה, תקשיבי. ביבי אותו ביבי, שמש אותה שמש, בוגד שקרן ברמה, לא שתנה שום דבר, אין כבר לירה. אתה חושב שיש תחרות? אתה חושב שיש תחרות בין הטייסים לפוליטיקאים, מי מנבל את פיו יותר? בוגד, שקרן ורמאי. ואת תגידי לאחרים, תחזרו למרוקה. עם המפלגה של אביגדור ליברמן. היא אמרה, תחזרו למרוקה. תגידי, נגיד שהיו אומרים לך, תחזרי לרוסיה. נגיד עכשיו, אחרי הדברים האלה, בוגד, אני לא יודע מה זה, שקרן, רמאי, אני לא יודע, לא הייתי, את יודעת, במפלגה שלך, יש אחת יושבת, 10 שנים קיבלה, איך קוראים אותה? פאינה קירשנבאום. יש דאודי, קיבל כך וכך. המפלגה שלך, בוא נגיד, מעותרת בכתבי האישום וההרשאות של בתי המשפט. הבוס שלך נחקר 17 שנים עד שהפך את תורו. ואת, תגידי לאנשים, תחזרו למרוקה, לדבר איתך על שר התיירות מהמפלגה שלך, שישב שם בכלא? להגיד לך, לקחת לי, אתכם... תזכיר לי, איך קראו לו? איך קראו לו? הוא עשר התיירות. שלא היה מגיע לפגישות כי הוא היה על היי. איך? סטאס מיסז'ניקוב. נכון. סטאס. איך קוראים לה? פאינה. דאודי. ההוא קורן מהכדורסל. מה אנחנו מדברים? על מה אנחנו מדברים? היא רוצה... ועל העדים, על העדים שיצא ליבט, אנחנו יודעים מה קרה איתם. את תגידי על ראש ממשלה שאולי עשה הכי הרבה למען המדינה, מה שאת לא תעשי בזרת הקטנה שלך, את תגידי לו בוגד? תגידי לו בוגד? אולי כי זה, כי התקשורת מאפשרת את זה. לא, אולי כי הטרלול הישראלי מאפשר את זה. אנחנו בעיבוד שלטונות. אני לדעתי ביום שבת יבקשו ממנה... גושת העיתונות. לנאום באחת המחאות. האישה ממפלגת נקייה כפיים, ישראל ביתנו, המפלגה הנקייה, ואנחנו נגיד את בצורה ברורה, המודיע המשטרתי יקרא לך
לפגוש את העיתונות כדי שתחזרי על המילים. על מי אתה מדבר? המודיע המשטרתי זה בן כספית. הוא דע שהוא הקליט את חבריו. יש לו תוכנית בערוץ 2 במוצאי שבת. שאם ייחשפו הניירות והמסמכים של בתיקי אלפים, המדינה באמת תרעד. על מה אתה מדבר? הרי יש בתיקי אלפים. כן, במשפט של נתניהו יש דברים עם חיסיון. של דברים שהביא... אינפורמציה שהביא בן כספית למשטרה. מהקלטות, כך אומרים, ממידעים כגלויים ואחרים שלו, וצריך לראות פה את הציור הזה בצורה ברורה מאוד, כן? שאם פותחים את הדפים השחורים האלה, נחזור לשי ניצן, אם יפיל אותו, אם יפיל אותו, לא יפיל אותו, בוא נעשה את הסיפור הזה גלוי, בוא תפתח, אתה עיתונאי, תפתח את זה ובוא נגלגל אבל קדימה. אבל יש מועצת העיתונות, אולי אנחנו ככה מתקשרים עוד פעם לחנן מלצר. למה הוא לא מתערב בעניין הזה? חנן הוא מלצר. הוא מועצת העיתונות, חנן, ופה מדובר בעיתונאי. חנן מלצר, בוודאי. אנחנו יודעים מי זה חנן מלצר, נשיא מועצת העיתונות. אנחנו הרי יודעים מה הוא רוצה, חנן מלצר. חנן מלצר הוא מסוג המאיימים, הוא בעצם המוציא לפועל של בית המשפט במשך שנים היה, מאוז מהזמנים שהוא היה פעיל במפלגת העבודה, פתח אורוות, סגר אורוות, וזהו, ובוא נתקדם בעניין הזה. שתי דקות הפסקה או שניתן עוד דקה? לא, שתי דקות. כן, שתי דקות הפסקה. יאללה, ואנחנו...